שלום וברכה לכולם. אחת הנקודות שאנחנו ניגע בהן היום, בעזרת השם, זה הנקודה שהיא בעצם המפתח והכניסה אל השער להיות מאותם אלה שהגמרא אומרת במסכת סוכה, בדף מ"ה, עמוד ב', אומרת שם הגמרא, ראיתי בני עלייה והן מועטים. לא כל אחד זוכה להיות מה שנקרא מבני עלייה, מה שעולים בכל המסילות ובכל המעלות העולות בית כל, וכל עבודתם, עבודת השם שלהם באמת מכוונת למען שמו יתברך, כי הגמרא כבר אמרה, אורחות דפי, דף י' ז', מנחות קופיות וכולו, אומרת שם הגמרא, אחד המרבה ואחד הממית ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. העיקר והדבר החשוב ביותר זה באמת לכוון את הלב לקדוש ברוך הוא, וזה המעשה החשוב ביותר, וזוהי הדרך החשובה ביותר שאדם באמת ינהג בה, שכל מה שהוא עושה הוא מנסה באמת למען שמו יתברך, אין לו שום אינטרס מאף אחד ולהתגדל ורצון כזה או אחר, מה שהוא רואה באמת את האלוקים לנגד עיניו. זהו שער, שער מאוד מאוד גדול, שמצד אחד אנחנו לא רואים עליו שום ציווי בתורה, אבל מצד השני אנחנו כן רואים שכל גדולי החכמים שמוזכרים בתורה, אותם גדולים וצדיקים שאנחנו הולכים לקברות, לקברים שלהם ומתפללים אצלהם, שהם מליצי יושר בעד כל עם ישראל וכולו, וודאי זכותם גדולם ומעלתם עצומה למעלה בשמם אצל האלוקים, והם אהובים כלפי האלוקים. זו עניין של מסירות נפש, שאדם באמת מגיע למצב של מיצוי של מסירות הנפש שלו אצל אלוקים. וכל אחד יש את המסירות נפש שלו, והרבה פעמים שאומרים את המושג מסירות נפש, אז כבר עוברים בראש כל מיני סרטים כאלו ואחרים של אדם, איך הוא נשרף, איך הוא נטבח, איך סורקים בשרו במסרקות של ברזל, כמו גמרא בברכות בדף סמך, רבי עקיבא, גמרא מנחות, כפתת אומרת שם הגמרא עם רבי עקיבא, כמו שהוא זכה ובאמת באמת הלך על מסירות נפש, הסתלק מן העולם מתוך מסירות נפש, מתוך מאותם 10 הרוגי מלכות. אז הרבה פעמים זו הסיטואציה שעוברת לאדם בראש, והאמת היא שגם זה יהודי בתוך ניבו ובתוך נפשו כבר אמור להיות לו טבוע בנפשו ובנשמתו את הנקודה ואת המוכנות לזה, גם אם צריך, גם אם צריך. אם קרה סיטואציה כזו או אחרת, הוא באותו רגע יכול לעשות את זה ואין לו בזה שום בעיה, והוא מבין שזה השליחות שלו ושם הקדוש ברוך הוא רוצה אותו. ואין לו שום בעיה, איפה שהקדוש ברוך הוא תניח אותי, שם אני אעשה את הכל כדי לקדש את השם שלך, כדי לתת לך כבוד ריבונו של עולם. וזו הנקודה. והמפתח הזה הוא השער להכל. כך אמר הרמב״ם, הוא כותב, באיגרת תימן כותב הרמב״ם, וכבר השתבחה האומה הישראלית לפני השם, התברך והתעלה, על היותה סובלת קושי השמדות, ונוסעת את היסורים, כמו שאומר הפסוק בתהילים, פרק מ"ד, פסוק כ"ג ג', כי אליך הורגנו כל היום, נחשפנו כצאן טבחה. לכן יסיסו הנמצאים בו במה שסובלים האיסורים ואובדם הרכוש בגלות וקלקול כל מצביהם, כי את כל זה תפארת להם לפני השם יתעלה, והשג הצום וכל אשר יערה להם הוא כקורבן כליל על גבי המזבח. וזאת אומרת שהאדם לא מורד בקדוש ברוך הוא בכל מצב, לא משנה מה, אומר הרמב״ם, זה הכליל, זה הקטורת, כקטורת לפני הקדוש ברוך הוא. מה שאתם עוברים, מה שכל אחד ואחד עובר לפני ריבונו של עולם, וכל אחד עובר דברים בחיים שלו. ולכן זה יכול לבוא להיות מצב של האדם לא במסירות נפש של ממש שמוסר את נפשו, אלא מסירות נפש בעבודת השם שלו. מסירות נפש בזה שהוא צריך לדבר, הוא יכול לדבר עכשיו לשון הרע והוא סותם את הפה שלו. אבל פגעו בו, והוא רק מספר כמה באמת פגעו בו וכמה הוא לא היה בסדר. אבל תן לקדוש ברוך הוא, הוא יוציא את הצדק החוצה, הוא יוציא את האמת. אתה שמך נקי, הוא יוציא את השם שלך לאור. הוא יוציא שאתה נקי באמת. עדיף סגור את הפה, שלא לך לשון הרע, שלא תיפול פה במשהו כזה או אחר. עדיף לך, לפעמים עדיף להיות בשקט, יחשבו, זה גם כפרת עוונות, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, דף קופי, אמר שם רבי יוסי, הלוואי יהיה חלקי במי שחושדים בו ואין בו. מי שחושדים בו ואין בו, הוא באמת נקי לשמיים. אז אין בו באותו אדם. הלוואי, כך אמר שם, אומרת שם הגמרא. ולכן הגמרא בברכות דף למד ה', אומרת שם הגמרא, הרב פפא שואל את אביי. אומר לו שמה, למה בדורות הראשונים היו נעשן להם ניסים בקלות? כמה שמענו על הדורות הראשונים שם, התנאים וכולו, איזה ניסים ובאיזה קלות היו קורים. בדורות שלנו צועקים ולא נענים. אין, לא עונים, לא עונים משמיים, לא עונים לנו. אומר לו, ואם תגיד ששם בזמנם היו לומדים תורה ואנחנו אולי לומדים פחות תורה או משהו כזה, זה ממש לא נכון. כי בדורות הראשונים היו לומדים סדר נזיקין. ואנחנו בדורות שלנו, 6 סדרי משנה. כל 6 סדרים אנחנו לומדים אותם. אז למה הם קוראים להם ניסים ולנו לא קורא ניסים?
אמר להם כי זה פשוט, שם היה מסירות נפש. שם היה מסירות נפש. שם היה מצב שאם אתה רגיל לטבול במקווה בכל יום, אם אתה עושה כן אשריך, וקרה שלא קפצו הדוד של המים ובדיוק יום חורף, וקרה משהו ולא נדלק החימום של המקווה, ובאת בבוקר והמקווה והמים קפואים, ואתה שומע את ההוא רועד מקור, והשני אומר לחברו, והשני אומר לעצמו, איזה מים קפואים, אתה אומר, טוב, עכשיו בוא, עזוב, כבר נתלבש ונלך הביתה, לא יתבול היום, לא יקרה כלום. אתה חסר בזה. אתה חסר בזה. כשם רוצה את המסירות נפש שלך. תצא, שים הגפת, כרוך אותו סביב ראשך, סביב אוזניך, שלא תתקרר, תשמר מצינים פחים וכולו, וזה. אבל זה המסירות נפש שהקדוש ברוך הוא רוצה. ובדברים הללו, בכל אחד בדקויות שלו, כל אחד בעניינים שבו הוא עובד את הקדוש ברוך הוא. כי ראיתי בני עלייה ואין מועטים. אבל אדם רוצה להיות מאותם בני עלייה? רוצה להיות מאותם אלה שהקדוש ברוך הוא משתבח בהם באמת? זה מה שנדרש ממנו. וזה בעצם כרטיס הכניסה ליהדות של כל אחד ואחד, יהדות אמיתית אבל. יהדות אמיתית, זה כרטיס הכניסה אליה. כי כמו שאומר ככה, איך כתוב שם בפסוק, כתוב, אם יש את נפשכם, מה זה נפשכם? גם רש"י וגם הרד"ק כתוב, כותבים שם, יש את רצונכם. אם יש לכם את הרצון הזה, אז בבקשה, אם יש את נפשכם, אז הכל אתה יכול לקבל משמיים, הכל. וכך כותב המהר"ל מפראג. הוא כותב בספרו גבורות השם, מהי מסירות נפש? כל שהיא עבודת השם שהיא מעבר לכוחות וליכולות שלך. אתה מרגיש עד פה, עד כאן אני לא יכול יותר. עד כאן, מפה אני כבר לא יכול יותר. כך לגבי הלימוד של האדם. בנקל אנשים סוגרים ספר ופותחים אותו. בנקל. למה? כי הטלפון צלצל. כי קרה איזה משהו. בנקל, פותח את הספר או סוגר את הספר. בשנייה אחת. זה באמת מה שחז"ל אמרו לנו, הווה ממית עצמו באוהלה של תורה. ככה זה הכוונה. למה? כי יש משהו שיש מניעים, יש משהו שמפריע לך. יש משהו שמפריע לך. זה לא רצון השם. הגמרא מסכת עבודה זרה דף למד עמוד ב' אומרת שמהגמרא מביאה שם ואומרת עניין של משקה מגולה. אם האדם קרא והאדם למשל בזמנם היה מצויים הרבה נחשים ואם היה משקה שעבר עליו הלילה היה אסור לשתות אותו אומרת שמהגמרא. אסור לשתות את אותו משקה כי הוא עבר עליו הלילה ושמה בא נחש הטיל לרסו ויש בזה משום סכנת נפשות ושמה ימות אותו אדם. לא שותים משקה מגולה שהיה מגולה כל הלילה. אומרת שם הגמרא, אבל כל דאבי טיף טיף, אם קרה ואתה עכשיו, יש איזה חבית מסוימת, חבית של יין, יש פה הפסד ממון כזה או אחר, יש חבית של יין ושמת, אתה יודע שהחבית, מה לעשות, יש לה חור קטן וכל פעם נוזל ושמת איזה קערה למטה, וכל פעם החבית עושה טיף טיף, כל פעם טיף טיף, יוצא טיפה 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 טיפה. אומרת הגמרא, אם קרה שזה המצב, תשתה, אתה יכול לשתות, כי הנחש שומע רעש, לא מתקרב. ודאי לא הייתי לרסוע בתוך המשקי הזה. אז שים קערה למטה, אתה יכול לצרף את זה ולשתות את זה ולעשות עם זה מה שאתה רוצה, כי אין לזה דין של משקה מגולה, זה לא בעיה. והגמרא אומרת בסוכה דף נ"ב, אומרת שמה הגמרא, אין נחש אלא יצר הרע. מי הוא אותו נחש? הוא אותו יצר הרע. כל דאבי טיף טיף, כל זמן שאתה, כל הזמן הפה שלך הוגה בדברי תורה, וכל הזמן עוסק בתורה, ולא עוזב אותה, ולא אם תעזבני יום יומיים מעזבקה, אז אין הנחש מגיע אליך. הנחש לא יבוא אליך. אתה ראית פעם איזה מנתח מוח, אדם שבדיוק פתח, נאלץ לנתח מוחו של אדם, ואז מצלצלים, פתאום הטלפון שלו מצלצל. אז הוא נאלץ, מוציא את הטלפון, רואה אשתו. יעקב, אל תשאל, המקרר הפסיק לעבוד, לא עובד המקרר. אם לא תבוא עכשיו, נסדר את המנוע, הלך כל האוכל שבמקרר. והיא גם הביאה לו תנא דמסייעא מהגמרא שאומרת, התורה סחה, חסה על ממונם של ישראל, גמרא יומא למדת. חסה התורה, תבוא מהר, תבוא מהר. האם אותו יעקב יעזוב את הניתוח, את אותו חולה, יגיד שם על האלה, תשמרו עליו שלא ימות בינתיים? יעזוב? לא יעזוב, נכון? ניתוח מוח אי אפשר לעזוב, נכון? אבל יש טלפון, אני צריך לסגור את הספר. זה כן אפשר לעזוב. את הספר, את הקדוש ברוך אפשר להגיד לו רגע. רק רגע. אין בעיה, נמתין, נחכה, נכון? זה קל לאנשים להגיד את זה. למה? כי לא מרגישים ממית עצמו באוהלה של תורה. שאשתך יודעת, אתה בשיעור תורה, אתה מת. אתה כרגע מת. אתה הולך למות לכמה שעות, אתה הולך לכולל, אתה בכולל. קרה משהו? אני מחייג, אתה רואה את הטלפון? תדעי אשתי. כשאני רואה שהוא זורת, את מצלצלת, אני ישר בה. יש הפסקה באמצע, מנצל את הזמן, מדבר איתך, מה שלומך אשתי היקרה, מה שלום הילדים, הכל בסדר, המשך יום טוב, יקירה שלי, תבורכי בכל טוב, תדעי, את מקור הברכה שלי. את עשיית הדשמיה שלי.
את הברכה שלי בחיים, ככה תגיד לה את המילים הללו כל הזמן. וזוהי האמת, שהיא שמחה היא מקור הברכה שלך. אם היא עצובה, אתה מצייר אותה, אתה לא נאמן לה, אתה נועף, אתה בוגד, אתה פוזל בעיניים, היא מקור הכללה שלך. למה? כי אתה בוגד בה, היא כנגד השכינה, אתה בוגד בשכינה, נגמר הסיפור שלך. אתה מצייר את השכינה, ציירת אותה, ציירת את השכינה, ככה זה עובד. אין נוסחה אחרת, אין אקסיומה אחרת, זו האקסיומה. ולכן הדברים הם כל כך ברורים. אם הנעים הזה אבי טיף, טיף, טיף כל הזמן, זה אין פה דין של משקה, הנחש לא בא. הוא לא יבוא. לכן שאתה הוגה כל הזמן בתורה, אמר רבי, אמר רבי יוסי, מה אומרים התוספות, מה אומר רשי, מה אומר, מה כתב מרן, מה כתב הרמ"א, מה כתב הרדב"א, כל אחד מה כתב. כל הזמן אתה הוגה בתורה, אתה עוסק בתורה. כל הזמן אתה עם התורה, אתה חי עם השם, אתה חי את הקדוש ברוך הוא. אתה רואה אותו איתך בקריאת שמע, אתה הולך לישון איתו, אתה אוכל איתו, אתה חי איתו, אתה מתקלח איתו. דוד המלך, גמרא מנחות ממגים אל עמוד בתומות שבה הגמרא, היה פעם אחד, התרחץ בבית המחץ ואמר, רגע, חס ושלום וכי הוא הרום, אולי מאיזושהי מצווה אין לו עליו, נזכר במילתו, נזכר שיעשה ברית, נזכר שברוך השם חקוק בו מצוות השם. ככה הגמרא אומרת. ולכן למה? כי אתה חי עם השם. דוד המלך חי עם הקדוש ברוך הוא. חי איתו במקלחת. אליאל הזקן, הגמרא בשבת אומרת שהיה הולך להתקלח, היה אומר, אני הולך לגמול חסד עם העלובה והענייה. וזה גופו, אומרת הגמרא, זה הגוף שלו. גומל חסד עם הגוף שלו. להיות נקי. להיות נקי. אחד הדברים שהם בעיה מאוד מאוד גדולה, בפרט בין בעל ואישה, שהאדם הוא לא נקי. בין הגבר, בין האישה, חס ושלום. ניקיון זה דבר חשוב. להקפיד עליו. להקפיד על הניקיון. בינך לבין עצמך, להריח טוב, מי שמתקרב אליך, שחס ושלום הוא לא יסלוד ממך, ריח לא טוב, בגדים לא נקיים, ריח לא טוב מהפה, צריך טיפול שיניים לך תטפל. לא להזניח, זה רצון השם, זה הרצון האלוקי, לגמול חסד עם העלובה והענייה. הגוף הזה משמש אותך, הגוף הזה איתו, הוא יביא אותך לגן עדן. כך משמע מגמרא בסנהדרין, דף צדיק א', אנטרונימוס ורבי. מעשה מפורסם שם, שעם הגוף הזה אתה יכול להיכנס לגן עדן. או מאידך גיסה חס ושלום למקום אחר. לא עליכם, לא על אף אחד מישראל. במה זה תלוי? בהבנה, בהבנה ברורה באלוקות. איך השם רוצה שאדם יתנהל פה בעולם, ואיך הוא לא רוצה שלא יתנהל. שזה ברור לאדם, עבודת השם ברורה לו. אין הפתעות, ולכן גם אז אין לו בעיה, אם צריך גם למסור נפש למען הקדוש ברוך הוא. אלה כי אליך הורגנו כל היום למות למען הקדוש ברוך הוא. אין בעיה, כי זה התפקיד. זו המשימה. זו המטרה. אם שמת אותי במקום הזה, ריבונו של עולם, אני לא שואל שאלות אפילו. כך אברהם אבינו היה מוכן בגיל 3 למות למען הקדוש ברוך הוא. שגילה אותו, לא עזב אותו כל חייו. אין בקשה שאתה תבקש ממני, ריבונו של עולם, שאני לא אעשה אותה עבורך. לשחוט את הבן, לשחוט את הבן, כי זה הרצון. אתה הבאת בן, אמרת ציווי פרו ורבו מילאו את הארץ כבשוע, קיימתי את זה, עכשיו הציווי שלך לשחוט את הבן, לשחוט את הבן, זה אין מה לעשות. ככה השם אומר, אז ככה השם אומר, נגמר הסיפור, אין חשבונות אישיים. וזוהי המפתח הגדול ביותר שאדם מבין. בעולם הזה אין חשבונות אישיים הקדוש ברוך הוא. אין חשבונות אישיים ריבונו של עולם. וככל שהאדם מוסיף, מוסיפים לו משמיים. כך משמע מרבי שמעון בזוהר, תיקוני הזוהר, תיקון י"ט דף ל"ח. ככל שהאדם יש לו כסף ומרבה מממונו לצדקה, לאברכים, לבני תורה, ליתומים, לאלמנות, למען השם, לזכות הרבים, עוד יהודים ממה שהוא יכול, ככל שיש לו כסף ומוציא, בורא עולם מעשיר אותו עוד יותר. אם חס ושלום, כל שמי שפחד, פוחתין לו. אמרה בביצה. מי שיפחות דף ט"ו, מי שיפחות, יפחתו לו משמיים. ואותו דבר, מי שיש בידו כסף למען להוצאות שבת, ומוציא למען הוצאות שבת, בורא עולם מוסיף לו עוד כסף ועוד ברכה, לכבוד שבת קודש. ככה זה עובד. כי מכבדה יכבד ובוזה יקלו. מי שמכבד אותי, אני אכבד אותו. מי שישפיל אותי, בוזה יקלו, אין מה לעשות. סופם כיליון, כיליון. לכן כל אותם אלה, אנחנו לא שומעים עליהם. לא רואים אותם. אותם אלה שבזו לשם. את מי עם ישראל זוכר והולך ומתפלל אלפי שנים ומאות בשנים? אותם הצדיקים והחסידים שמסרו נפש למען השם יתברך. מסרו נפש למען השם יתברך. וזה הרצון האלוקי הגדול ביותר. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, מי שמע עליו לפני כן בתורה? רבי שמעון כך כותב בזוהר, פרשת פנחס, תפרש י"ג. מי שמע את פנחס בן אלעזר בתורה לפני כן? מישהו שמע עליו? לא שמענו עליו. עשה את המעשה?
אינני נותן לו את בריתי שלום. אינני נותן לו את בריתי שלום. שמענו לא מזמן מאחד היהודים, התלמידי חכמים, אמר לנו, הרי לא מצאנו מקור בתורה, לא מצאנו שום מקור בכתובים שלנו, מי הייתה אמו של אליהו הנביא. וחז"ל אומרים לנו, פנחס הוא אליהו, ואליהו הנביא הוא אחד מעשרה הוגי מלכות, אחד מעשרה מכילה שעלו לגן עדן בחייהם, לא טעמו את האמיתה. חנוך בן יריד, אליהו הנביא, משיח בן דוד, אליעזר עבד אברהם, חירם מלך צור, יעבץ מלך הכושי, עובד הבן של בן יהודה בן נשיא, בתיה בת פרעה, שרח בת אשר, רבי יהושע בן לוי. אחד מהם אליהו הנביא, עלה בעודו חי לגן עדן. אז הוא אומר, פשוט לי ושמעתי כך מפי תלמיד חכם אחר שהוא מספר לנו שפנחס הוא באמת אליהו. אנחנו אומרים, פנחס הוא אליהו, פנחס הוא באמת אליהו. חי, פנחס, המון, אינני נותן לו את בריתי, שלום. ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוהיו. ברית כהונת עולם, לא ימות, שלום, לא ימות, אין מוות. אין מוות. פנחס הוא אליהו, עד כדי כך. למה? למה? פשוט. קינה לדבר השם. קינה, והיה לו כואב וקשה לו, בכל מה שקשור לדבר שהוא קשור להפך רצון האלוקים. שרף לו בליבו, לא יכל להכיל את זה. אתה הולך עושה מעשה, אולי יהרגו אותך. מה זה משנה? אם אתה עובד בשר ודם, אתה מפחד גם מרובה. איך אמר אדמור הרייץ, האדמור השישי של חסידות חב"ד, החמיב של הרבי מלובביץ', האדמור השביעי של חסידות חב"ד, באו אליו ואימו עליו, קיבל מכות נמרצות, העיקר שיחתום שהקמח לא יתערבב בו מים לפני שלוקחים אותו, שימכרו ליהודים לעשות מצות שם לפסח. כך אותו דבר גם היה עם, רביב, עם אביו של, רבי, של הרבי מלובביץ', רבי לוי יצחק. אותו דבר גם המעשה היה איתו, תחתום הרב, תחתום. ובאו ודנו אותו, למה הלכת ולימדת תורה ברבים? ואתה שולח שליחים שילמדו תורה, ודנו אותו על זה. הרביצו לו מכות נמרצות עד כדי כך שההבזם של החגורה נדבק לבשרו לגוף שלו. בשביל להוציא את ההבזם של החגורה כאב לו כי זה נדבק לו בבשר מרוב המכות שהוא קיבל. באחד הפעמים שלפו לו אקדח מול הראש, אקדח לרקה לראשו, ושאמרו לו, אם אתה לא עושה ואם אתה לא... כדור, מוות עכשיו. אמר להם בקור רוח ובלב רגוע ושקט, ולו פעימה אחת בליבו שנתווספה מאז, ולו אפילו. מי שיש לו עולם אחד ושני אלוקים, מפחד מהדבר הזה. אבל מי שיש לו אלוקים אחד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ושתי עולמות, על מעדין ועל מדעתה, לא מפחד לא מאקדח, לא מברטה, לא משום פצצת אטום אפילו לא תפחיד אותו, מיליארדי אנשים לא יזיזו לו בכלל. למה? השם לי לא יירא, מה יעשה לי אדם? הקדוש ברוך הוא איתי, השם איתי. מי זה בני אדם או מי פה, שום דבר. השם לא יסכים, אתה לא, תירא במתכת, היא לא תזוז. ילך מעצור בקנה, לא יזוז, לא יצא כדור. כי השם מחליט, כי השם מחליט. ושהוא יצווה על זה, אין לאדם יותר שלווה ורוגע שאדם חי בצורה כזאת. אין לאדם דבר, נחת ורוגע שהאדם חי בצורה כזאת. כי תמיד האדם אותו זוכר שהקדוש ברוך הוא אב רחמן, והוא לעולם לא יצווה אותך משהו שהוא יזיק לך, או שאתה תעשה משהו למענו ואתה תנזק בגלל זה. אין מציאות כזאת, לא הייתה ולא תהיה מציאות כזאת. אין, לא הייתה. ולכן חז"ל אומרים, המדרש תנחומה על פרשת תצווה, אין הוא בא בעולם שנהרגת על קדושת שמו ומוסר את עצמה להריגה אלא ישראל. יש אומה? יש איזה שהוא אדם שהוא לא יהודי, גוי כזה או אחר, על קדושת שמו יתברך? יש כאלה שעושים את זה. מה המטרות שלהם? הם עושים את זה בשביל לקבל פרס בעולם הבא. מחכים להם 72, חולו וחולו מחכים להם שם, ועושים את זה בשביל כל מיני אינטרסים כאלה ואחרים. שיעללו אותם פה בעולם הזה, יקראו כל מיני שינדלדים, ככה, זה באמת השם שיוצא. שעם דלדים שהם יקראו, ויקראו להם, ויתנו להם כאילו כבוד ותהילה וכולו. ומוכרים להם, אבל הם עושים את זה בשביל מטרה מסוימת. יהודי שעושה את זה, שום דבר. עושה את זה למען אבא שבשמיים. אם קרא ומוסר נפשו למען הקדוש ברוך הוא. למען הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא הרבה פעמים רוצה מהאדם שהמסירות נפש שלו תהיה. שאם אתה בסכסוך עם מישהו, איך תלחץ לו, תגיד לו. אבל הוא לא בסדר, אני אלך אגיד לו סליחה, הוא פגע, הוא לכלך, הוא ביזה, הוא גנב, הוא רימה, הוא עשה הכל, מה אתה רוצה ממני? מה אני השם? נכון, אתה צודק, אבל השם אוהב שלום.
השם רוצה שיהיה שלום, אז למה שלא תלך תעשה את זה? למה שלא תלך תעשה את זה? לך תעשה את זה. לך תעשה את זה. זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. וכך אומרים חז"ל, כתוב שם חז"ל גמרא אומרת, מסכת יומא דף פ"ו, אומרת שם הגמרא, מתי האדם יקרא באמת באמת בעל תשובה? עם אותה אישה, באותו מקום. ככה האדם באמת יקרא בעל תשובה. שתגיע לאותה סיטואציה שבעבר נכשלת בה, וניקית את אותם מלאכי חבלה שהיו מעליך. ניקית אותם. אין שאלות עם הקדוש ברוך הוא. ולכן, משה רבנו אחרי חטא העגל פונה לעם ישראל ואומר, כתוב שם, ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר, מי להשם אליי? ויאספו אליו כל בני לוי. ויאמר להם, כה אמר השם אלוקי ישראל, שימו איש חרבו על יריחו, עברו ושובו משער לשער במחנה, והרגו איש את אחי ואיש את רעהו ואיש את קרובו. מלחמת אחים. לכו תהרגו, לכו את מיש... כל מי שהתנהג בצורה לא נכונה. לכו עכשיו, איש את אחיו. ויעשו בני לוי כדבר משה, ויפול מן העם ביום ההוא כ-3,000 איש. 3,000 איש מתים. עם ישראל כביכול הורגים אחד את השני שם. הורגים אחד את השני. למה משה ציווה? ויאמר להם משה, מילאו ידיכם היום להשם כאיש בבנו ובאחיו, ולתת עליכם היום ברכה. מה עשיתם? הלכתם, רצחתם? נכון, אבל אותם אנשים האלה בעצם עשו איתך את העגל. אז שכתוב שקדוש ברוך הוא אמר לעשות את הדבר הזה, אז אין מה לעשות. זה היה ציווי באותו רגע, משה ציווה מפי השם, וזה מה שהיה. ואז אתה זוכר, כתוב שם, וכך כתוב הפסוק, ובאחיו לתת עליכם היום ברכה. בזכות זה תקבל ברכה. אבל איך יפולכי נפש כאלה אתה מצפה ממני? איך? מצד אחד אתה אומר, תהיה עדי נפש, תהיה אדם בעל מידות, תאיר פנים לכל אחד, תדע להתכופף לקטן, לתת לו את המילה הטובה ולחבק אותו ולהגיד לו שהוא צדיק, ובגיל שלו אתה לא היית כמוהו אפילו, לא ידעת גרם ממה שהוא יודע. תדע לעשות את זה. תדע להגיד לבן שלך שהוא, שהוא צדיק ושהוא נשמה טובה ושאתה אוהב אותו ואתה גאה בו, ולבת שלך את אותן מילים. אבל מצד שני, שיהיו את אותם אלה שיעשו הפך רצון השם, אתה תדע גם את זה להגיד. ואתה תדע להפוך, אם צריך להפוך את אורך בשנייה אחת, להיות גיבורים, לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות, ולא להיות פחדן, ולא לעשות שיקולים אישיים. זה מה שהשם רוצה מכל אחד. בשביל זה זוכים, בזכות זה זוכים לברכה. כמו שכתוב בפרשת זאת הברכה, וללוי אמר, האומר לאביו ולאמו לא ראיתי, ואת אחיו לא הכיר, ואת בניו לא ידע. מתי זה היה? אחרי חטא העגל. למה? כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו. שכרה מה יהיה? יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ברך השם חילו, ופה על ידיו תרצה וכולו וכולו. למה? זו מסירות נפש השם רוצה. כשאדם חי את זה, כשאדם חי את הנקודות האלה, הוא נמצא, הוא בעולם הזה, והוא זוכה לבחינת עולמך תראה בחייך. אצל אחד הוא צריך, יש לו מסירות נפש במובנים אחרים. המסירות נפש בלבוש שלו, בהתנהגות שלו, בדיבור שלו. מחליט, אני לא מוציא מילים מלוכלכות מהפה שלי יותר. אני לא משקר יותר, יתהפך העולם. לא משנה מה נראה לך שאתה תפסיד. לא משנה בכלל. אתה לעולם לא זז, לא זז לא נכון. כל אחד במסירות נפש שלו. אצל אישה זה הצניעות שלה. מוסרת נפש בשביל הצניעות שלה. כל אחד במסירות הנפש שלו. האחד במסירות נפש שלו בשבילו זה לקחת את האינטרנט שלו ולהשליך אותו מהבית, מהחיים שלו. כל אחד במסירות נפש שלו, שהוא צריך לעשות, זה כל אחד והקורבן שלו והעקדת יצחק שלו. כי לכל אחד בחיים חייב להיות את עקדת יצחק. כך כותב אדמו"ר הזקן בספר התניא קדישא בפרק י"ח. דרכם של האבות הקדושים, מה שהאבות הקדושים למדו והם עברו, הניסיונות שהם עברו, זה ירושה לנו מאבותינו בנפשנו, אנחנו גם נצטרך לעבור את זה במובן כזה או אחר. אבל גם מה הם הטביעו בנו? את הכוחות להתמודד עם כל ניסיון שיהיה בעולם. עם כל ניסיון שיהיה, הטביעו בנו את הכוחות האלה. לעשות הכל. כל דבר. לא משנה מה יידרש מאיתנו. לא משנה מה יידרש, יש לנו בתוכנו את הכוחות לעשות, לעבור את זה. לעבור כל מכשול וכל ניסיון. כל ניסיון שקיים ויכול להיות וקרה ויכול להיות בעולם הזה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. כי אמרנו, למה הם נעשו להם ניסים ולנו לא? למה אנשים מתפללים, גמרא שם בברכות למדה? הם מתפללים, הם היו מתפללים ו... נהנו מיד. תרם יקראו ואני אהנה. עוד הם מדברים ואני אשמע. ופה היינו מתפללים ולא נהנים. לא נהנים. הקדוש ברוך הוא לא שומע אותם. למה? למה?
אין מסירות נפש. שיש לך את זה, אתה מוסר נפש עם הקדוש ברוך הוא. אומר המהר"ל מפראג, אתה תסדוק את חומת הטבע. יש חומת הטבע, יש חומה, יש מחיצה, אתה תסדוק אותה. המעשים שלך יסדקו אותה, כמו שאמרת הגמרא בברכות, עמד בית עמוד בית. יום שחרב בית המקדש, נפסקה מחיצה של ברזל בינינו לבין אבא שבשמיים. נפסקה מחיצה של ברזל, ואתה עושה בית השם במסירות נפש, אתה תסדוק את אותה מחיצה. קמת באמצע הלילה, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, קמת לבית הכיסא. רגילו שלך, ישקף חזרה על המיטה, ללכת לישון. כשיגיע הבוקר, זמן תפילה, לקום. השם, יש עוד שעה וחצי, אפשר רק לרשום עוד שעה וחצי. גם לא ישנת הרבה, נכון. אבל אך ריבונו של עולם, אך ריבונו של עולם, אני אעזוב את השינה עכשיו ואני אלך לעסוק בתורה. אני אקרא לך ספר תהילים, ריבונו של עולם, אני אשיר ואזמר לך, ריבונו של עולם. אפתח ספר, ילמד קצת הלכות, יעבור על דיני תארת המשפחה. אותו דבר גבר, אותו דבר אישה. הגמרא שם מסכת שבת דף למד אלף אומרת שם הגמרא על שלושה דברים. נשים מתות בשעת לידתן. לא כתוב על שאינן טובלות במקווה. זה פשיט, לא צריך שעוד כתוב לך. על שאינן זעירות. זעירות. לא מדקדקות בהלכות. ומי על מי זה? הצווארו של מי רק עליה? לא, גם עליך. גם אתה צריך ללמוד את ההלכות. גם אתה וגם מי. על שאינן זעירות בכל עניינים של טהרת המשפחה. זעירות לא לומדות, לא חוזרות. ברוך השם, ילדה, עבר זמן, קצת נשתקו, אולי נשתקחו ההלכות. כל הדינים, כל הפרטים, והרמון פרטים יש. שאינן זהירות בזהירות, אין זהירות. לא שהיא לא שומרות, לא שלא טובלות במקווה, זה פשיטה, לא צריך להגיד לך את זה. לא מדקדקים עוד הפעם, מחדדים את הכל עוד הפעם. זו עבודת השם. וזו המסירות שצריכה להיות לכל אחד ואחד. במסירות נפש שלו, שלו, איפה אני, ריבונו של עולם, סודק לך את חומת הטבע, אבא שבשמיים. איפה אני, כל חומות הגלות הללו, אני בוקע לך אותם, ריבונו של עולם. איך אני עושה את זה, אבא שבשמיים? איך אני סודק את חומות הגלות הללו? איך אני עושה לך נחת? למען התגדלתי והתקדשתי, איך אני גורם לך להתגדל והתקדש עמך, ריבונו של עולם? איך אני מניח לך כתר, אבא שבשמיים? כתר ייתנו לך מלאכים, נכון, אבל אני רוצה לשים לך כתר. אני רוצה לשים לך כתר, אבא שבשמיים. זו המחשבה, זו ההסתכלות שצריכה להיות לנו, לכל אחד ואחד. במה? שנשפיל את עצמו ואנחנו נגיד, נבקש סליחה, נעשה את זה. העיקר שיש שלום שאבא שבשמיים יהיה שמח. אבל לכולם יגידו לך, יצאת פרש. איך יצאת, איך יצאת, לא משנה. השם אוהב שלום, נגמר. לא שדברים שקשורים לתורה, דברים שהם ברמה הבין אישית. כל אחד עם הגאווה והאגו שלו, ופגעו לו ולקחו לו, וכל התירוצים של חוסר אמונה. שהכל מהקדוש ברוך הוא, אף אחד לא לקח שום דבר, הקדוש ברוך הוא החליט לקחת לך. זה לא הוא ולא אף אחד אחר. הקדוש ברוך הוא החליט שתגיע למקום שהגעת אליו. גם אם זה לבית האסורים. אז זה לא הוא שהלשין עליך. זה לא הוא שהלך ודיבר עליך, אף אחד, רק הקדוש ברוך הוא. כי אולי רוצה לרחם עליך, כמו שאמרת הגמרא בסנהדרין, אומרת שמה הגמרא, דף למד זין, הגמרא בברכות דף נ"ו, ואומרת שמה הגמרא, גלות מכפרת מחצה עוונות של אדם. אדם שמביאים לו גלות, מכפר לך מחצה עוונות. אז אתה עכשיו עושה תשובה, הקדוש ברוך הוא רוצה לגלגל לך, שיחפרו לך על עוונות שלך, שתצא קדימה בחיים שלך. דרך יותר קלה לנקות אותך ולזכך אותך, מאשר להביא לך איסורים אחרים. אז אתה אומר, איך הגעת לכאן, פתאום מזיקים בידיים, מזיקים ברגליים, נמצא באיזה תא עם עכברים, עם מין שדה לא מעל לי, איך הגעת לשם? הקדוש ברוך הוא שם אותך שם, אין מה לעשות. לא בגלל שמחרת סמים, לא בגלל שגנבת, לא בגלל שעשית דברים כאלה, אם עשית את זה, דמך בראשך. אין מה לעשות. אבל למה? כי הקדוש ברוך הוא טוב ומתי וערך אפיים ורב חסד ואמת, כי הכל ממנו. דבר בעולם הזה לא יזוז בלי רצונו יתברך. וזה השור של האמונה הבסיסית. אבל כשאדם אומר, אני בורא עולם רוצה לתפוס את האמונות שלך. אני רוצה לתפוס, מה האמונות שלך, ריבונו של עולם? מה האמונות שלך? מה אתה עושה כל הזמן? אני רוצה לעשות. הגמרא אומרת, מה עושה הקדוש ברוך הוא? יושב, גמרא פסחים קופיות ח', מזווק זיווגים. אני רוצה לעשות מה שאני יכול, לעשות שידוכים. מכיר את הבחור ההוא, יודע שלאחי יש לו אחו, יש לו בת, בואו נראה איך עושים שידוך, איך זיווג. לשכן יש לו בת, תשמע, שמעתי על בחור טוב, כך וכך, לך תברר שמה. חושב, מוציא את הראש לו מחוץ לקופסה למען עם ישראל. תופס את אומנותו של הקדוש ברוך הוא. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה האומנות שלו, זה מה שאני אעשה.
הקדוש ברוך הוא בעל ערך אפיים ורב חסד, הוא רב חסד הגמרא בסוטה דף מ"ד, אומרת שם הגמרא תורה, תחילתה גמילות חסדים שנאמר, ויתפור השם לאדם ולשתו כותנו טוב וילבישם, תחילתה גמילות חסדים, סופה גמילות חסדים, ויקבור אותו בגיא מול בית פאור, הקדוש ברוך הוא קובר את, הקדוש, את משה רבנו. כל התורה גמילות חסדים, אני גם רוצה להיות בעל חסד, לא יזוז בלי חסד, לא ייסע בלי עוד מישהו שאולי אני יכול לקחת אותו לאיזשהו מקום ברכב. אין דבר כזה שתבוא לבית כנסת ואין לך את הכסף לתת צדקה. אין דבר כזה. אם צריך צא מהבית בערב, אתה יודע, יבואו עניים בבוקר לתפילה. אין להם. אין להם מסכנים. יש כאלה שהם באמת עזי פנים. הפרארי מחכה לו בחוץ ומבקש צדקה. יש כאלה, בסדר, מה לעשות? גם זה יש. ואתה לא יודע לחקור בנסתרות. הנסתרות להשם מלוכנו. הנגלות לנו ולבננו עד עולם. אנחנו צריכים לעשות מה שגלוי לנו. לתת, השם אמר, כל הפושט יד נותנים לו, תיתן. אין מה לעשות. תהיה מאורגן שלך תמיד, שלא יבוא מישהו ואז אתה תסתכל, יש לך חסד, להשלים שם י' כ' ו' כ', אומר האריזל, שאתה נותן פרוטה לצדקה, אתה משלים שם י' כ' ו' כ'. אתה לא עושה את זה, למה? כי אתה חוסר אחריות מבחינתך. איך תפרוט כסף, יהיה לך כסף, או שתתארגן, ותמיד שתהיה לך לתת מה שצריך, מה שאתה יכול. כל אחד והכיס שלו, ומי שיכול ייתן יותר מהכיס שלו. זה מה שהשם אוהב, זה מה שהשם רוצה. את יודעת, יש לך שכנה ענייה לידך, אין לה מסכנה. ולא שלך יש הרבה, אבל את הלחם שלך לשבת יש לך, את הסעודת שבת יש, אבל לה גם את זה אין. גם את זה אין לה. ויש כאלה. יש כאלה. יש כאלה. בת ישראל אחת, אישה בהיריון חודש שביעי, עם שתי ילדים בבית והיא בעצמה בהיריון. פתחה לבת ישראל אחרת את המקרר ביום שישי בשעה 10. שתי בקבוקי מים, זה מה שיש במקרר. כלום אין. נכנסה לביתה, לא הבינה. ראתה השיש מסודר, נקי. מעלה, כבר הספקת לבשל לשבת, סיימת הכל, אז יש את חיילת, כל הכבוד. הורידה, הרכינה את ראשה בבושה, לא ידע מה להגיד. נצא לבוא לביתה בגלל סיבה כזו או אחרת. מסתכלת עליה, לא מבינה. אומרת, שאת יכולה לשאול אותה, תשאר, אכלת משהו? מה אכלת? מבינה שמשהו קורה פה. היא בחודש שביעי, מה אכלת היום? אמרה שעדיין לא אכלה, הכילה את שתי הילדים שלה הקטנים. היה לה כזה קצת לחם עם שוקולד שם עליהם, וזהו, זה מה שהכילה אותם. שתי הקטנים שלה. הלכה לאחר מכן, פתחה את המקרר, רואה, חשכו עיניה. רואה שבמקרר של אישה, אישה בעם ישראל, שתי בקבוקי מים, יום שבת, יום שישי, כניסת שבת, עוד כמה שעות, 10 בבוקר היה, מה נשאר? מה נשאר? 6 שעות לכניסת שבת. מה נשאר? רואה שתי בקבוקי מים. מיד הלכה, תפסה, הלכה, בעלה, אברך כולל, יושב, לומד, עשו כל מה שצריך, ברוך השם, עזרו להם. אבל זה המצב שקורה. אף אחד לא יודע על זה, לא ידע על זה, היא לא אמרה לאף אחד כלום. היא באשגר, משמיים סובבו שהיא תבוא אותה בת ישראל לבית הזה. וככה גלגלו משמיים. אבל לפעמים זה קורה ליד כל אחד ואחד מאיתנו. וכל אחד מה שיכול לעזור, שיעזור. אין לה שכנה שלך, תאפיל, מהמעט שיש לך, תתני לה גם. יתברך לך כל מה שיש לך. רוצה לזכות באמת לילדים, תלמידי חכמים, שיעירו את עיני העם ישראל בתורה, בזכות מה? בזכות החסד. בזכות החסד, בזכות המעשים הללו. כי זה מה שאנחנו מרושים הלאה, כל מה שאנחנו עושים, זה, אנחנו מרושים את זה הלאה. זכות אבות. זכות אבותינו והזכויות שאנחנו מוסיפים על כך, מעבירים את זה הלאה לדורות הבאים. זה מה שהשם רוצה, זה החסד שהשם רוצה. כי הרבה פעמים זה יכול להיות מאוד מאוד קל להגיד, מתלבש בו איזו מחשבה של טהרה, תמיד חקוק בו בראשו את המצב שרבי עקיבא עמד בו, והיה רוצה להרג על קידוש השם ונהרג על קידוש השם, ואמר מתי יבוא לידי והקמן והקיימנה, למד הגמרא הזאת, חלחלה בו, חלחלה, נכנסה, עד שבאמת הייתה קניינה בתוך ליבו, בתוך נפשו, במקום הכי עמוק בנפש. הגיע למצב, מסר גמור של נפשו על קידוש השם. אפשר למות על קידוש השם, אבל לחיות על קידוש השם זה מעלה עוד יותר גדולה. לחיות על קידוש השם זו מעלה עוד יותר גדולה. עוד יותר גדולה למען ריבונו של עולם. כל החיים, לחיות על קידוש השם. איך אני יכול לקדש את השם שלך, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם? אתה רואה יהודי, מה לעשות? תכנס בסופר, לא הסתדר לו, לא יצא לו, או שבאמת מתקמצן על 10 אגורות, לא לקח שקית, אין לו שקית.
סוחב דברים בידיים, לך כך שקית, תפתח לו, תן לו, שים לו. אתה רואה בת ישראל לפניך בתור, בבקשה, לא נכון שבת ישראל תעמוד בתור, בבקשה גברת. תודה רבה, יגידו לך, תורה, תסתכל בעינם, תודה, בבקשה, בשמחה רבה. תמשיך הלאה, תן לשיעברו אותך, שיעקפו אותך. אלה המעשים שהשם אוהב. אתה יודע שאמא שלך היא באה אומנם מאיזה אמונה תפלה, משם מארצות של התרבות הגויים, ואמרה לך, אני בן שלי, יבני, אני לא רוצה לראות את הנער שלך הפוכה. מה יש בזה אמא? יש לזה מקור? כן, על הזנב של החתולה, אין לזה מקור. אבל היא לא רוצה לראות את הנער שלך הפוכה. אל תדאג שהנער שלך לא תהיה הפוכה. תדאג לזה שהנער לא תהיה הפוכה. אז אמא שלך לא אוהבת לראות את זה. היא לא אוהבת לראות כפית הפוכה, זה הופך מזל. מה הקשר בין כפית למזל לריבונו של עולם? לא ברור לאף אחד, אבל לא משנה. אמא שלך לא אוהבת את זה. אז למה לא תסב לנחת? תזכור מה היא ביקשה. תזכור מה היא ביקשה. זה שטותי. אמונות תפלות שאין בהן ממש. אבל לה זה חשוב. זה חשוב לה, זה אמור להיות חשוב לך. כשאתה חי את אשתך, אתה יודע משהו שחשוב לה, אתה לא תירגע, אתה לא תעשה משהו שחשוב לה. כי זה הנפש שלה, זה חשוב לנפש, אתה לא מבין. אתך זה לא מעניין, בשבילך זה כלום. בשבילך זה כלום, אבל יש לה אירוע מחר. יש לה אירוע מחר. ונשים קצת אכפת לה שהיא תהיה, שתראה קצת כמו שצריך. אז היא רצתה ללכת, לכי, אני אשמור על הילדים, לכי. תעשי מה שאת צריכה, תחזרי הביתה. אין מה לעשות. שאתה חשוב לך מה שחשוב לה, שאתה מרגיש אותה באמת, מה שחשוב לה זה הדבר הכי חשוב לך בעולם. כי זה חשוב לאשתך, זה חשוב לשכינה שלך. זה חשוב לשכינה, זה כנגד השכינה. זו המציאות שאדם חי אותה, אתה חי את אלוקים. אתה חי את, כשאתה אומר מודה אני באמת בבוקר, המודה אני שלך מגיע עד לקדוש ברוך הוא, והוא מקשיב לך, איזה תענוג לשמוע את המודה אני של הבן הזה. איזה תענוג, שימו לב, כל מלאכי מעלה. שימו לב! תקשיבו למודה אני של היהודי היקר הזה. ויאמר לי, עבדייתה! ישראל אשר בך אתפאר, אומר הנביא ישעיה פרק מ"ט. אני מתפאר בך, תדע לך את זה. כך אתה אומר מודה אני לפניי. ואני שמח להחזיר נשמה לבן כמוך. יש כאלה שאני מחזיר להם נשמה, משתמשים בזה כל הזמן, לצערנו הרב שורפים את הזכויות של עם ישראל, על המאזניים. לצערנו הרב מוסיפים עוונות, אבל אני נאלץ להחזיר להם נשמה. שמא ישובו בתשובה יום אחד, או שמא יבוא איזה יהודי מאיתנו ויחזיר אותם בתשובה. שווה לי לחכות. שווה לי לסבול. שווה לי לסבול, וסובל הקדוש ברוך הוא בגלל זה, בגלל האבונות לצערנו הרב. אבל אנחנו צריכים לעשות הכל להקל מעליו. להקל מהמושג הזה של שכינתה בגלותה, להקל את זה מעל ריבונו של עולם. להוריד את צער גלות מהקדוש ברוך הוא, לסת לו שמחה. כי זה הזמן לתת שמחה. כי ישבתי בחושך השם אור לי. בחושך, זה הזמן לתת שמחה לקדוש ברוך הוא. וזה עבד השם אמיתי. שמה שהוא חושב, זה לא הוא. אין לו עסק אישי עם העולם הזה, עם אף אחד. הוא לא, הכל שליח השם. ואז אתה נהיה כדמות מלאך השם. מלאך השם כפשוטו ממש. כי זה מה שהשם רוצה. ואז אתה זוכה להיות מאותם בני עלייה. הם מועטים, נכון. אבל תחליט אם אתה רוצה להיות מאותם אלה. תחליט אתה אם זה מה שאתה רוצה להיות. להבדיל אין סוף הבדלות בצבא, יש אפסנאים, יש מחסנאים, יש כל מיני תפקידים כאלו ואחרים, אבל הסיירת המובחרת, המטכ"ל, אחרי הרבה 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 מבחנים, להיכנס שם, זה אחרי הרבה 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 שצריך לעבור. מי שאבל עבד ועמל, מגיע, לא נכנס. להבדיל, להבדיל. בצבא השם זה אותו דבר. מי שעבד, מי שבאמת עובד, שבאמת עושה למען הקדוש ברוך הוא ועובד אותו ועושה הכל בשביל לשמח אותו באמת, אין דבר כזה. אין נחת יותר גדול לקדוש ברוך הוא מזה. לא קיים. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. זה מה שהוא רוצה. כי הגמרא אומרת שם הגמרא בפסחים דפנו ובבא בתרא דף י' אומרת שם הגמרא, הרוגי מלכות אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. מה הכוונה לבריאה לכל... במקום שהם עומדים, קשה מאוד להגיע וכמעט בלתי אפשרי. תעשה הרבה תורה, הרבה מצוות, הרבה מעשה, קשה מאוד להגיע. למה? נהרגו למען שמו יתברך. כי אליך הורגנו כל היום. נחשבנו כצאן טבחה.
כל רגע ורגע, כאילו הם מתים כל שנייה ושנייה למען הקדוש ברוך הוא. ככה שכרם, ולכן שלהגיע באיזושהי מצווה, בעומדן, להגיע למקום הזה, זה כמעט בלתי אפשרי. אבל מפה אנחנו מבינים שאותו דבר, את אותה מעלה, אפשר לעשות את זה כל רגע פה. כי שם זה בשכרות, בכפולות אחרות. בעולם הזה, זה בממדים אחרים לגמרי, שאפשר לעשות את זה. אבל מה, כל החיים ככה? אין רגע, לא יהיה מנוחה. לא באנו לנוח. כל החיים עמל התורה, כל החיים ספר. כל החיים אותו דבר בוקר, קריאת שמע, תפילות, שחרית, מנחה ערבית, חסד, צדקה, שבת, משבוע לשבוע, כל אותו דבר ככה. ציצית על בגדנו, לא נתגלח בסכין, לא לבות בריבית. כל הזמן, כל החיים אותו דבר. האישה כל פעם אותה צניעות, אותו דבר. כל החיים, לא יהיה רגע מנוחה, אולי רגע להשתחרר, לצאת צעת, להרגיש... אתה רוצה להשתחרר, הרבה רצו להשתחרר. אבל מה? פסקו מלדבוק בלענה דחיה. פסקו מאותו עץ החיים שמחיה ומזין כל אחד ואחד. מי שפוסק ממנו, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן ביתו ועליהו לא יבוא לעולם, וכל אשר יעשה יצליח. אם אתה שתול על פלגי מים, על התורה הזאת, על העבודה הזאת כל חייך, אתה והפירות שלך וצאצאיך וצאצאי צאצאיך עד סוף כל הדורות, איזה נחת אתה תזכה לראות. כי דבקת בחיים ומסרת את הנפש שלך כל החיים הללו, כל החיים הללו, על רצון השם. ויהיו משברים, אבל זה נכון, אבל הנביא אומר, אני אשביר ולא הוליד. יש איזה משבר שאני נתתי לך וממנו לא נודלד לך איזה משהו טוב. אין דה, לא קיים דבר כזה. לא קיים. כמה כאלה התגרשו, ובזכות הגירושים הוא הבין את הטעויות שלו בזיווג הראשון, ואחרי שהוא התחתן פעם שנייה, אז הוא הבין את הטעויות ונהיה בן אדם. וידע באמת איך לתחזק בית, ומה זה, ואיך לתחזק אווירה בבית, ואיך להתייחס לאשתו ולילדיו, ידע באמת, כי בפעם הראשונה הוא לא ידע. התנהג כמו סוס ובהמה. כמו סוס ובהמה. תעשי, לא עשי, כמה לא עשית? כל הזמן ביקורת, מבוקר עד לילה. ביקורת. את עצמך אתה מבקר גם? שאתה מבקר אותה כל הזמן? במקום לתת לה אווירה טובה, לעשות שהיא עושה שתעשה בכיף? לכבוד בעלי, בעלי תלמיד חכם, זכיתי ברוך השם. ילדיי ברוך השם, תלמידי חכמים, עוסקים בתורה, אוהבי השם, ירא השם. איזה נחת יש לי בעולם. למה את לא תיתן לה לחיות ככה ולעשות מה שהיא עושה בשבילך בכיף? אבל אתה רודה, אתה כל הזמן מצליף. חושב שאתה חי עם סוס, אבל אתה הסוס בעצם. אתה אחד כזה שמתנהג ככה. כי ככה לא מתנהגים לבת ישראל, לאשתך, לבת של המלך, לשכינה הקדושה, לא מתנהגים ככה. השם רוצה התייחסות והתנהגות כאחרת. ופה אתה מבקש את השם. ודוד המלך אמר בתהילים פרק קופי, ישמח לב מבקשי אדוני. ושהוא מבקש את השם בעולם, אני אתן לך שמחה בלב. אתה מבקש אותי, אני אתן לך שמחה בלב שלך. ישמח לב מבקשי אדוני, כל החיים שלך, כל הזמן. ישמח לב, הלב שלך ישמח, תדע לך את זה. כי מי שזוכה אך ורק לקחת ולהחזיק את היצרה, את השטן בידיים. אתה מחזיק אותו, אתה תופס אותו. כך כתב רבי שמעון בזוהר, פרשת וישלח, דף קוף סמך ו' עמוד ב'. אתה תחזיק אותו בידיים שלך, את היצרה, את השטן. וזה מה שהשם רוצה. כשאדם חי בצורה כזאת, אז הוא מגיע למצב של, כפי שאמרו, כפי שאמר אדמור הזקן, תפסת אומנותי, בוא תלבש לבושי. אתה תפסת את האומנות שלי, מהי האומנות שלי, מה אני רוצה? מה אני רוצה? הרי אני מוסר נפש בשבילכם. אני נכנס לעמקי הקליפות עם אנשים שעוברים על רצוני, אבל שיהיו כמה יהודים שיעשו את הרצון שלי. זה לא מסירות נפש מבחינתי? שאלה. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו למסירות נפש, איפה הוא מוסר נפשו? כל מה שאין, אין דבר שהשם ציווה אותנו והוא בעצמו לא עושה. פה התשובה. הקדוש ברוך הוא מוסר את רצונו, הרי הגמרא, אדמור הזקן כותב בתניא, מי שעובר עבירה, כאן לוקח ראשו של המלך ותומן אותו בבית הכיסא חוץ מכבודכם. כבוד המקום. מלא שם בכל הרפש. שם כך, זה מי שעובר עבירה, שם את הדבר הנשמה האלוקית שתמן הקדוש ברוך הוא בתוכו של כל אחד ואחד מאיתנו, זה העבירה שהוא נותן לה. זה המקום שהוא מכניס אותה. זה המקום שהוא מכניס אותה. זה לא יכול לבוא לעולם עם קטנות המוחין. כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין דף ס"ח עמוד ב', קטן אינו מוליד, אומרת שם הגמרא. קטן למה? לפי שאין לו דעת. לפי שאין לו דעת. שאם היה לו מוחין ודאי יכול להוליד. אבל מה זה קטן? קטן מי שקטן בדעתו.
בשכל שלו הוא קטן, בהבנה שלו באלוקות הוא קטן, אינו מוליד לך קשה לעשות פירות. כי אתה תהיה עסוק בעניינים אישיים כל החיים שלך. ובעניינים אלוקיים אתה תשכח אותם. לא יעבור לך יום בלי שחשבת מחשבות באלוקות, ביראת שמיים, בעניינים אלוקיים, בעניינים רוחניים. מי שבאמת עובד השם, אין יום שהוא... מי שבאמת עובד השם, אין רגע שהוא מפנה את אלוקים מדעתו. אבל ביום לא יחשוב, אך ריבונו שלו, איך אני אשמח אותך עכשיו, הקדוש ברוך הוא? איך אני אעשה למענך, איך אני אשמח אותך, אבא שבשמיים? זה הנקודה. שעם ישראל, כל אחד ואחד, חי באופן, כמו שאמר קהלת, אומר שמה, והחי ייתן לליבו. משהו באמת חי, הוא ייתן לתוך הלב שלו. הוא ייתן את זה בפנים, הוא יכניס את זה בפנים. מי שהוא חי. אבל מי שהוא לא חי, מי שהוא מפספס, מי שהוא לא באמת מבין מה המטרה ומהי המציאות של ישמע אנחנו פה, אז למה לא חיים לאותו אחד? אז למה לא חיים? אבל מי שחי את האלוקים, חי את הקדוש ברוך הוא, הוא יודע את המטרה, הוא יודע שלא משנה מה אני עובר, הקדוש ברוך הוא נמצא איתי, נמצא לידי, הולך איתי יד ביד וגם מרים אותי על ידיו בשביל לעזור לי ולסייע לי, ולעולם לא יעזוב אותי, כי לעולם לא יעזוב השם צאן מרעיתו, לעולם. הקדוש ברוך הוא נמצא עם כל אחד ואחד, הוא יכול לזכות לאותם מיות מבני העלייה. אין מועטין, אין לא הרבה. אבל אדם מחליט בתוך הנפש שלו, מכאן ואילך. הוא לא יצא מהדלת של בית הכנסת כפי שהוא נכנס. הוא מחליט בפנים, בתוך הנפש שלו, במקום הכי עמוק. אני רוצה להיות מהמובחרים של ריבונו של עולם. אני רוצה באמת לתת נחת רוח לקדוש ברוך הוא. ועל זה אומר ריבונו של עולם, תפסת אומנותי או תלבש לבושי. אתה תתפוס את האומנות שלי, מה שאני עושה, אתה תעשה גם, אני אלביש אותך בלבוש שלי. אני אלביש אותך בלבוש שלי. וכשם שאם אתה מולבש בלבושו של המלך, והמלך גוזר דבר, הדבר מתקיים, אותו דבר, אתה תגזור דבר, והמלך יקיים את זה. כי תפסת את האומנות שלו ואת הלבוש שלו. ועל ידי כך ודאי שיהודי, כל אחד ואחד מאיתנו נהיה יותר ראויים, יותר זכאים למען השמו יתברך. נזכה ודאי שנדרוש ונבקש מהקדוש ברוך הוא ויש לדרוש את זה, את הגאולה של עם ישראל, שישלח פני משיח ויזכנו לראות בבית המקדש השלישי בקרוב ממש בעזרת השם.